אז מה? כמה חשובים לך החיים במדינת ישראל? אנחנו חיים פה, הולכים לבית ספר פה, עושים פה צבא, לימודים גבוהים ואז שוב מילואים. בינתיים אנחנו משלמים 8 שקל לליטר דלק, 7 שקל לכיכר לחם, החינוך פה טעון שיפור בלשון המעטה, 4,000 שקל שכר דירה, לוקחים לנו מיסים איפה שרק אפשר, והם עוד מבקשים שנגיד תודה. שלא נדבר על זה שרמת השקיפות של הממשלה, הכנסת והמשרדים הממשלתיים שקוף בערך כמו קיר בטון. ואנחנו עסוקים בלפחד. מהכל. מהביטחון, מהכלכלה, מהמצב החברתי, גורמים לנו לריב אחד עם השני, לשנוא אחד את השני, ימין, שמאל, חילוני, חרדי, דתי, הומו, לחדש, ערבי. אבל היי, הסטטיסטיקה אומרת שהכל טוב. מה, לא ככה? ועכשיו, כמה באמת חשובים לך חיים במדינה הזאת? ומה אתה עושה לגבי זה? אז אתה עדיין אומר שאתה לא הולך להצביע כי אין למי. זאת בדיוק התשובה שהם רוצים שתענה, כי כשאתה לא מצביע, אתה מצביע. בדיוק למי שאתה לא רוצה שיבחר. אם לא תצביע, לא תעשה פה שום שינוי, לא תשנה פה שום שיטה. את הכוח היחידי שלך כאזרח, אתה פשוט זורק לפח. אז אתה באמת רוצה לשנות? תנסה, לך להצביע.